לאחר שעשה רושם שהמקורות הם מיימנים, אז שלחנו מכתב לרמטכ"ל, שבא ומדגיש את האמירה הזו, שהיא אמירה חשובה, לא רק לעיתונאים פלסטינים, היא חשובה גם לעיתונאים ישראלים, כי חשוב מאוד שיצא מארגון העיתונאים הישראלי אמירה שבזמן לחימה לא פוגעים את העיתונאים, בין אם העיתונאים האלה נפגעו מאש צהל, ובין אם הם לא נפגעו מאש צהל. כי מחר, הכתב שלכם לענייני שטחים, כשיסתובב בשטחים, גם דמו יותר. אם כן, העיתונאי, או כך יודע, מכונה יסר מורתג הנורא ככל הנראה בעת שניסה לצלם ברחפן. עיתונאי, אבל גם איש... תגיד, אני, איך אתה יודע שהוא עיתונאי? שנייה, אמרת עיתונאי, איך אתה יודע? בדקו, תעודת עיתונאי. לא בדקו, אין לו תעודת עיתונאי. רגע. מה זה אין לו תעודת עיתונאי? אין לו תעודת עיתונאי, הוא הולך עם וסט, תקשיב, אני תקשיב. הוא הולך עם וסט, נורם אמיר שלנו, שאל את ארגון העיתונאים, הוא כתב להם. תגידו, איך אתם יודעים שהוא עיתונאי? אתה יודע מה התגובה שהוא קיבל מהם? חסמו אותו, מחקו לו את השאלה. אבל שנייה. ארגון העיתונאים באמת... לא, אגב, נחשף היום תיעוד שלו, שבו הוא כותב, הוא מעיף רחפן, והוא כותב הלוחמים שלנו על הקרקע, והרחפנים שלנו מלמעלה. יפה, כלומר, בוא נאמר ככה, גם אם מדובר בעיתונאי, הרי שהוא נמצא בזירת... צדיק הוא לא. לא, בזירת קרב, והוא עצמו מתבטא על המעשה שלו כעל מעשה לחימה. כלומר, זה לא עיתונאי פר אקסלנס, אלא מישהו שהוא לוקח חלק פעיל, אבל בכל זאת ארגון העיתונאים עוד לפני התחקיר הצהלי פונה לרמטכ"ל ואומר, צבא של מדינה דמוקרטית דורש מהרמטכ"ל לפגוע בעיתונאים עושים את עבודתם, רואים בחומרה את העובדה שעיתונאים נפגעים, מבקשים ממך לבדוק את הדיווחים. כן, ושר הביטחון אביגדור ליברמן עונה, מי שמפעיל רחפנים על חיילי צה"ל צריך להבין שהוא מסכן את עצמו. תראה, לצערי הרב, שוב עיתונאי, ארגון עיתונאי ישראל בוחר צד מאוד מסוים. מילא שהוא מגן רק על אנשי שמאל ועל עיתונאים ימניים, אתה יכול להעיד את זה, פליישמן יכול להעיד את זה ועוד אנשים אחרים, הוא גם מגן על אנשי חמאס, על אנשי האויב, ולא על אנשים שלנו. עכשיו אני רוצה להזכיר לכם, היו פעמים שתקפו עיתונאים ישראלים פה בתוך מדינת ישראל, נגיד עיתונאים מהימין, נגיד בהפגנות של מסתננים בדרום תל אביב, אותו ארגון שתק ולא דיבר מילה. אני חושב שההגנה הזאת של הארגון הזה, על מה שנקרא עיתונאי, שאין שום חשוב עיתונאי, זו בושה וחרפה, ואני קורא את כל עיתונאי הגון לפרוש מהארגון הזה. זה לא ארגון, זה ארגון עיתונאי ישראל. אני מראה לאני. זה ארגון שאתה אומר לחמאס. הנה, זה ציוד של אותו עיתונאי. זה מה שכותב. המטוסים זה תרגום. המטוסים שלנו בשמיים. לוחמנו על הקרקע, כוחתנו מוכנים... זה העניין, צריך להבין, גם אם יש לו תעודת עיתונאי, אני אספר לך מה קורה בחברון. אצלנו יש מלא פיגועי אבנים לצערי, ופיגועי בקבוקי תבערה לצערי, ואתה רואה שם דומיננטיות מאוד בולטת של כל מיני אנשים שהולכים עם חולצות וסט, פרס, והם מעורבים מאוד מאוד בדברים האלה. עכשיו, אתה שואל את עצמך, אתה יודע מה, נניח שיש להם תעודות עיתונאי. אלה עיתונאים, אלה מחבלים! שלושה דברים, כן. עיתונאי ישראל לא כותב החיילים שלנו, לא. המטוסים שלנו, ברור שכן, לא. אל תבלבל את המוח. דבר שני, אתה יודע מה? בפעם הראשונה שהם יכתבו משהו שלנו, עיתונאים שלנו, הייתי אומר, סבבה, אני זורק. אבל הם עיתונאים שלהם, הם שפים פעולה עם מחבלים והם בעיקר קרנפים. הם כותבים, הכל בסדר. דבר שני, אני לא מבין מה הבעיה. הבחור מבקש, עיתונאים לא צריכים להיפגע, הכל טוב ויפה, עיתונאים לא צריכים להיפגע, צהל... אבל השאלה אם הוא עיתונאי. ומה קפצתם? רגע, עוד אין תחקיר צהלי, אני עוד שום דבר. זה הנקודה השלישית. תנו לצהל לבדוק את העניינים, צהל יחזור עם תשובה. למה לדעתך הם קפצו? אני לא יודע, אני חושב שאני הייתי בטוח שקראתי באיזשהו מקום שהוא עיתונאי בתעודת עיתונאי. לא, אני לא מזכיר. אתם יכולים למשוך את זה כמה שאתם רוצים לכיוון שלכם, אנחנו אומרים החיילים שלנו. אני, אבל זו בדיוק הבעיה, הוועדת בדיקה הזאת. אני, זה שעכשיו צהל מקים ועדת בדיקה, מתחילים לבדוק. אתה יודע מה, הבדיקה, אני גם מסכים. אני חושב שחייבים לעשות... חייבים, ואתה רוצה לשמוע משהו? זה מה שמפריד אותנו. אני חושב שחייבים לעשות ועדת בדיקה, לבדוק. למה כל כך מעט הרוגים יש למחבלים? אני מסכים עם זה, בוודאי. חייבים לבדוק את זה. זה הפך לשצהל. פליישמן, מה אתה אומר? אני אומר, א', אני אמר שזה מה שמפריד אותנו מאחרים. מה שמפריד אותנו מאחרים זה הצלפים האלה שעומדים שם על הגדר וצריכים למנוע מכל מיני חיות אדם, קניבלים ומחבלים, כמו העיתונאי הזה, להיכנס לכאן. וכשהם חוזרים הביתה, הם צריכים לראות את ארגון הקרנפים עיתונאים הישראלי, קובע שהם ירו בעיתונאי בלי בדיקה, למרות שיש עדויות על זה שהוא שיתף פעולה עם החמאס. כל השאר מסך השן של אנשים סוציאליסטים, קומוניסטים וקרנפים. סוציאליסטים, קרנפים.